כן, שלום. לא כל כך. לא עברתי באור אדום. ופנית ימינה. יש לי פה צילום. אם זה לא מקובל עליך, אתה יכול ללכת לבית משפט. בבקשה. רישיון דרך אגב, שני שוטרים ראו אותך עובר באדום. זה מוזר. לא, שום דבר לא מוזר. אתה צריך לעצור כשיש אדום לפני קו העצירה. כן, כן, אני יודע, כל יום אני עובר פה. אז... כל יום כנראה אתה עושה... לא. נכון, עוד משהו? לא נראה לי. זהו. זה רכב שלך? זה רכב ליסינג. שלך? כן, שלי. כמה הוא נסע באדום? האמת שאני ראיתי שאני לא נסעתי באדום. אתה יודע שהיום הכנס שהוא... אני יודע, כן, אני יודע. אני אומר, יש לי צילום פה, אז אם רואים שם שזה באדום, אז כן. תבוא לבית משפט, אין להם את הצילום שאתה נסעת בירוק ולא באדום, אז בסדר, תחליט השופט. טוב, מה שאתם רוצים, מה אני אגיד? לא, אם אתם ראיתם, אז בסדר, אני לא מתנגד. אתה מודה או לא מודה? זו השאלה. אני חושב שאני לא עברתי באדום. אתה לא בטוח, אנחנו בטוחים. לא, אחרי שאתה אמרת שאני עברתי, בטח שאני לא בטוח. אתה יכול להקריא לי רק מה שכתוב פה? כתוב שעצרתי באכיפה בתפקיד, ראיתי את הנהג הנעל חוצה את קו העצירה, סטתי את מבטי לרמזור שהיה אדום, וראיתי את הרכב חוצה את קו העצירה, ממשיך בנסיעה, הרכב הגיע מכיוון פרויד לכיוון חורב, בקשר עין עד לעצירתו, הסברתי לו את מהות העבירה. אוקיי. כאן רק זה ש... איפה? כאן, חתימה שאתה מקבל את הדוח, זה הכל. אוקיי. עכשיו, איפה אני עושה, איך זה, כאילו, איפה אני אומר שזה לא היה ככה? אתה רוצה שנוסיף בזה? אתה רוצה ש... כתבתי שאם אתם, כמו שאמרת לי, אם אתם ראיתם, אני חושב שלא עברתי באור אדום. כן. זה מה שאמרת. כן. בסדר? כן. לא, איפה אני עושה את ה... איך קוראים לזה? נו. אתה עושה. אם אתה רוצה ללכת לבית משפט, אתה צריך כאן, אני אתן לך את הדוח, ותקרא מה שכתוב מאחורה, ותעשה... או שאתה רוצה לשלם, אתה יכול לשלם תוך 90 יום, תוך 3 חודשים, עד השלישי לשביעי. זה נותנים גם נקודות, כן? מה? גם נקודות אני מקבל. יש נקודות. יש... 10 נקודות. כן. מה לעשות? צריך לנסוע בזהירות, לשים לב. לא, נראה לי שאתה הסתכלת על רמזור של פנייה, של פנייה שמאלה, בגלל שהוא מתחלף לאדום יותר מוקדם. מה אתה אומר? לא, אני סתם, אני חושב, זה ניחוש שלי, כי אחרת זה מוזר. תשמע,
אם אני, אם אני אומר, אני כל יום עובר פה. בסדר. מה אתה חושב, שאני... לא, אני לא אומר שאתה בן, אני אומר שיש מצלמה. תנסה רגע להיות שוטר, כן? אני מבין. אני יעצור אותך, כן, על רמזור שאתה בכלל לא בנתיב שלו. אני... תסתכל על רמזור, תסתכל. איפה שהחץ פונה ימינה. בסדר, כנראה שמשהו פה לא היה. אין שם שמאלה. שמאלה זה שני הנתיבים בצד השני, ראית? כן, אני יודע. בחילק, לא חושב שאני אסתכל לשם. טוב, נראה. נכון? לא, אני אומר שהכל מצולם, אז אני אחר כך יכול להסתכל ולראות בוודאות. בוא תצא, הנה, תסתכל. לא, אני מכיר את המקום, כל יום אני עובד. זה מצחיק מה שאתה אומר, שאני בתור שוטר, אני מסתכל על רמזור אחר. אני לא... טוב. זה מעצמי צחוק אם אני אסתכל על משהו אחר. נכון, זה יהיה חוצפה אם אני אעצור מישהו ועשיתי משהו אחר. נכון. זהו. זה הופע בזהירות. אז עם זה אני, אתה אומר... תסתכל מאחורה, אתה יכול אם אתה רוצה. יש פה כתובת. כן. ולשם אני פעם. אתה יכול לשלם, אתה יכול לבקש מבית משפט להישפט שלא בפניך, כן? ולבקש... אתה יכול לכתוב שעשית מה שעשית, או שאתה מבקש סליחה, או שלא. הם יכולים לשפוט אותך שלא... יש לך עבירות קודמות? לא. בכלל לא. כאילו פעם, מתי זה היה? איזה שבע שנים לפני? השופט מקבל את הגיליון מההרשעות שלך. אתה מבין? לפי זה הוא רואה גם, הוא קובע אם הכנס מספיק, אם הוא לא מספיק, אתה מבין? כן. או אם לשחרר אותך בכלל. הוא הבעל הבית. ופה, אם אתה תקרא, אתה תוכל. אתה יכול גם לשלוח מכתב, לבקש, נניח שעשיתי את זה, נבקש סליחה. אני לא רוצה להטריד את בית המשפט, כן? ובהיעדר, שאני איננו כאילו, תקבלו, תשפוט אותי ותשלח לי הביתה, אם זה קנס. אתה מבין? כן. הכל פה מפורט. בסדר. אתה יכול לקרוא את זה. בסדר. טוב. בסדר? אתה תחליט. תודה. תודה.